זה ספר מרגש מאוד. אני אישית חיכיתי לקבל אותו לידיי, ואני ממש מקבל אותו ברגעים אלה. 30 נבואות שהרב כתב ואימת את התגשמותן בימים אלה ממש, איך שאנחנו, הדור שלנו זכה לראות אותם. אחת מהם כמובן היא ההתגשמות של נוכחות העמים פה והיחס של עם ישראל לעמים. אני עוד אקרא את הספר, אבל לפחות בפרק הזה קצת נדבר על על הנבואה הזאת, על ההתגשמות של, על היחס של עם ישראל לעמים, על היחס הנכון בהווה ולעתיד לבוא. היום הבוקר קבוצה של תיירים גרמנים, ואתה מסתכל כאילו פנים כאלה קשוחות, אני אומר להם, אתם מרגישים פה את הקדושה? אותם שאלת. כן. ומה הם ענו? כאילו, כלום. אתה רואה את ההמוניות הזאת באמת בעשרות שנים האחרונות, היא לא הייתה קיימת לפני. אז אתה יודע, אתה מדבר איתם, אתה רואה ש... אתה רואה את הסינים פה. אתה מבין, מה הם מחפשים? מה הם באים? באו מסין עד לפה. בשביל מה? מה יש פה שאין שם? הם מחפשים את הקדושה. הם ידעו להגיד את זה? אני חושב שכן, תשמע. 70 שנה סגרו להם את הכל. הנשמה צועקת. אז הם באים. מה זאת אומרת הם באים? הם שילמו הון עתק בשביל להגיע עד לפה. עכשיו, צפת מלא הסינים. יש פה בלי סוף. כתיירים, לא כעובדים. כן, תיירים כבר, כתיירים. הם פשוט באים, והם... תשמע, בכל בן אדם, לא כל יהודי, יש נשמה אלוקית. אלוקים ברא כל אדם בצלם אלוקים. וחלק מתהליך הגאולה של... שאנחנו מדברים עליו, זה שנהרו אליו כל הגויים. כל הגויים נוהרים לבית המקדש, נוהרים לארץ ישראל. נוערים, כתוב שאז הפוך אל העמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכן אחד. זאת אומרת, תהליך ימות המשיח זה מציאות, הגענו לארץ, בנינו את ירושלים, טוב מה הלאה? יש לנו תפקיד לגרום לכל אומות העולם. לקרוא כולם בשם השם, לעבדו שכם אחד. כשבא אליך גוי, אנחנו ראינו את זה עכשיו לא מזמן, בא אליך מישהי מסין ובירכת אותם. על מה אתה מכוון כשאתה מברך גוי? תשמע, קודם כל, למזלי נולדתי אצל הרב אליהו. וגם אליו באו הרבה גוי לקבל ברכות. הוא היה מברך אותם. פעם בא אליו שגריר מצרים, לא היה לו ילדים, הוא בא לבקש מהרב ברכה לילדים. הרב אמר לו, תעשה טוב לעם ישראל? הוא אמר לו, כן, אני אברך אותו. אברך אותו, שנה הבאה, שנה אחרי זה נולד לו בן. וואו. הרב היה אברך גם גויים. אבל זה לא חידוש, כאילו, מה למה אתה מתפלא? הרי מה אלוקים אומר לאברהם המשפט הראשון? ונברכו בך כל משפחות האדמה. מדהים פה, אה? רבי שמעון. וואו. ונברכו בך כל משפחות האדמה. זאת אומרת, התפקיד של אברהם אבינו הוא להביא ברכה לעולם. וגם ליעקב, כדאי שאנחנו אומר, ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעיך. ונברכו בזרעך כל גויי הארץ. זה חוזר על עצמו הרבה פעמים. אז זאת תמיד השאלה, אפרופו אברהם, האם אנחנו צריכים להיות אברהם העברי, מהעבר השני? או עם הגויים, ויחד איתם, ולהביא איתם בשורה. זה תמיד הדילמה הזאת, אני העברי, אני מהעבר השני, או אני איתם? אבל אברהם, למי הוא פותח אוהל עם ארבע פתחים? ליהודים? אין. עוד לא המציאו. לכל אומות העולם. כתוב שאברהם מאהיל, זאת אומרת, בונה אוהלים עד סדום. למה עד סדום? כי...
הוא מתפלל בשם אנשי סדום, הוא מנסה את אנשי סדום לרומם. למי הוא קורא בשם השם? לכל אומות העולם. אבל עם זאת, אין לנו עניין, לפחות ביהדות, לעודד אחרים לבוא ולהתייהד. מי אמר לך? שאלה טובה. אולי זה איזה קונספציה שגדלתי בה, שאני... ממש. למה? אז למה כשמגיע גר מקשים עליו, מישהו שרוצה להתייהד? יפה. שאלה קשה. כי רוצים לראות אם כן או סתם טרנד. אבל אנחנו שמחים שהוא בא. ברור, מה זאת אומרת? זאת אומרת, יש איזה אידיאל, דרך אגב, שמתוך 7 מיליארד, 7 מיליארד יהיו יהודים? לא. זה כמו... זה... זה... ישראל בעולם, בהגדרה שלה, כמו שאומר רבי דהלוי, זה כמו לב באיברים. יש לנו תפקיד, אבל גם להם יש תפקיד. לכל אומה יש תפקיד. ואנחנו אמורים לעבוד במרקם אחד, לעבודו שכן אחד. אנחנו עוברים לעבוד את השם, כולנו ביחד. אבל כולם, בתוך כל התפקיד הזה, יש לעם היהודי תפקיד מרכזי. כתוב שפעם, אתה יודע מה פעם בא אליי נוצרי, כומר, אומר לי, אתה יודע מה היה התפקיד שלך? אמרתי לו, נו. אומר, יש פסוק בספר זכריה, שעתידים כל אומות העולם לבוא, והחזיקו 10 אנשים מכל לפנות הגויים בכנף איש יהודי. זאת אומרת, החזיקו לך בכנף. ירצו בקרבתנו ממש. כן, ויגידו לנו, נכו, נרדפה, נלמדה הלכת לדעת את השם. זאת אומרת, הם יבואו אלינו ובקשו מאיתנו, תלמדו אותנו את איך לעבוד את השם. הוא אומר לי, תדע לך, יבוא יום, אתם תצטרכו ללמד את כולם, בכל לפנות הגויים. אז למה אנחנו לא יודעת מיסיונרית? בואו לא נעשה מסעי שכנועים, נגיד. מסעות שלמים, של לקרוא לאנשים להתגייר. אם יש לנו איזה אידיאל, שיהיו כמה שיותר. אני אגיד לך למה, כיוון שאני... אני תמיד גדלתי באווירה שאין שאיפה כזאת. אז זה... יש גלות ויש גאולה. זאת אומרת, בתקופת הגלות, אנחנו באמת היינו בהישרדות. גוי היה דבר מאיים. אמרנו, קודם כל רק נשרוד. שלום עליכם, בהצלחה. שם ישמור אתכם, בהצלחה. גוי היה דבר מאיים. זה רוצה לשדוד אותך, לגנוב אותך, או לנצר אותך, לא יודע מה. כן? אז אמרנו, אנחנו פה, אתם שם, שלום, לא רוצים שום מגע איתכם. גם היום אנחנו קצת... כשאנחנו גוי, היום זה קצת מאיים. אנחנו בתהליך ש... אנחנו קודם כל נפסיק לפחד מהם. נזקוף קומה. בדיוק. ולא עוד שאנחנו נתחיל להשפיע עליהם. אז... אתה מתאר את המציאות, את המציאות הראשונית, שבו אנחנו לא רוצים לגע איתם. אז למה מקשים בסוגיית הגיור? זה סוגיה בפני עצמה, אבל למה להקשות איתה? בוא תפתח את הדלתות, בוא תאפשר, בוא... כן, אין בעיה. כשיהיו יהודים אמיתיים, בשמחה. כל מה שמקשים על גר בתחילת דרכו זה אפשר לבחון אותו. לבחון את הרצינות. בדיוק. אנחנו מדברים באמת על האור הגדול שהעם היהודי יכול להציף, וזה אולי גם תפקידו, לעשות קידוש השם גדול. ודיברת על 10 שיוחזו בכנף מעילו של יהודי אחד. אז הנה, מגיעים לפה כל העמים, ומגיעים אריתראים ומבקשים מקלט. ואתה יודע מה? יש כאלה שאפילו רואים בזה מחמאה. הנה, ממי הם מבקשו מקלט אם לא מהעם היהודי? סמל המוסר. מה הגישה הנכונה שצריכה להיות אל מול הסוגיה הזאת? אז יש. יש המזמורים של הלכו לרננה, הם מזמורים שאנחנו רואים אותם בקבלת שבת, והם כולם מתארים את תהליך הגאולה של עם ישראל, מעודה כסדר. והמזמורים האלה עוסקים ואומרים שיש שלב שהשם מלך תגל לארץ, ישמחו עם רבים, יש אומות שמקבלות מזה אמונה, מקבלות מזה עוצמה. מעצם הגעתם לכאן? מעצם העובדה שעם ישראל נגאל. אני פגשתי... נוצרים אוהבי ישראל, זה 250 מיליון כאלה יש. כן, אוונגליסטים. אוונגליסטים. שאמרו לי שאנחנו מאמינים בהשם כשאנחנו רואים אתכם. כשאנחנו רואים אתכם עולים לארץ, בנים את ירושלים, כשאנחנו רואים אתכם נוטעים בשומרון, שרואים אצלכם את כל הנבואות ומתגשמות, זה מראה לנו שאלוקים קיים. אתם כאילו שם השם נקרא עליכם. אז למה הם לא מתייעדים? הם לא אמורים להתייעד. הם אמורים להישאר עם 7 מצוות הנוח. וזה גם לשם הם חותרים. וזה בסדר גמור. לא כל אחד חייב להיות יהודי. יכול להישאר עם גויים, לקיים רק 7 מצוות כזה. ולהבין שאלוקים דיבר לעולם דרך עם ישראל.
עכשיו, זה לא תנועה שהתחילה ב-250 מיליון, זה תנועה שהתחילה במעט, ולאט לאט. כן. זה מתרחב והולך. למרות שאנחנו לא, לדעתי, לפחות אני אף פעם לא התרשמתי מכמות, כי המוסלמים הם הכי גדולים והכי... אבל לא חווה אמת שם, אז... אבל יש איזשהו תהליך שאתה חייב להבין, שכשהנביאים מדברים על כך שכל העולם כולו יכולים לבשר יקרו בשמך, אתה כל תפילה אומר את זה בלב ומשבח, להפנות עליך כל רשעי הארץ, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לכאן תכרע כל... למה? כל תפילות ראש השנה עוסקות בזה. תמלוך אתה השם הרע על כל מעשיך, בהר ציון משכן כבודיך. יש לנו דיבור לעולם. זה מה שאלוקים, מה שאלוקים אמר לאברהם בתחילת דרכו, זה אמור להתייסן יום אחד. אז למה לא פותחים את השערים? או. אז בואו נפתח את השערים, אתם מכירים בנו, מדהים. ברכה, סוריה, אתם זורקים לנו את הפצועים שלכם קדימה, אריתריאים קדימה. קדימה, עד שתקרוס. הסימן שהערב לא נוח עם זה. לא, אז אני אומר, בחוכמה, מודרג. לא בלי חוכמה. זאת אומרת שהחשש הדמוגרפי הוא מה שמרתיע? לא, יש הלכה שאומרת, מותר לך לקבל גר תושב, רק כשאתה פה חזק, כשרוב יושבי עליה. כשרוב עם ישראל פה, אתה יכול לקבל גר תושב. לפני כן, אם תקבל, הוא יקריס אותך. אין חוכמה לעזור למישהו באופן שהוא ימוטט אותך. זאת אומרת, בארץ ישראל גם לעתיד לבוא, אנחנו תמיד צריכים להיות בעליונות מספרית, או שמספיק שאיכותית, ברור שארץ ישראל של העם היהודי? מספרית. תמיד. מספרית, ברור. זאת אומרת, גם כשביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, גם אז תוודא שיש לך רוב יהודי פה. ברור. וואו. כי אתה חייב לשמור על הייחודיות שלך, זה כמו לב של בן אדם, כן? לב הוא לא ראה, והוא חייב להיות לא ראה, והוא לא עצמות, והוא לא שרירים, והוא לא... אבל הוא פועל בחיבור עם כל הגוף. אבל אם אתה תרבב אותו יחד, יהיה לך פסטה, לא יהיה לך בחיים. כדי שיהיה חיים, חייב להיות ייחודיות לכל עבר, והוא פועל במרקם אחד עם כל שאר האיברים. זאת אומרת שאתה לא מדמיין מציאות שבה עליונות העם היהודי בארץ ישראל ברורה, גם אם מתוך 20 מיליון, היהודים מהווים רק 3 מיליון, כי עליונותם ברורה ו... ההלכה אומרת מפורש, מותר לך לקבל גר תושב רק כשכל רוב יושביה, רוב עם ישראל בארצו. בלי זה אסור לך לקבל אפילו אחד. וזה אומר מאוד פשוט, כשאתה יציב וחזק, אתה יכול להכירין הלאה. אבל כשאתה מערבב את זה כבר על ההתחלה, אתה נטמע ואתה מאבד את הייחודיות שלך. וזה אולי מה שמדאיג גם אנשים בכל נושא סוגיית הגיור, כי זה עלול להיות ערבוב באצטלה של גיור. בדיוק, בדיוק. אז אתה נשחק, זה כמו שקרה לשלמה המלך. התורה אמרה, מותר לך לקחת נשים גויות ולגייר אותן, רק לא ירבה לו כמות, לא ירבה לו נשים. למה? פן יתו את לבביו, את לבבו. וכך קרה באמת. זאת אומרת, הוא חשב, אני, יש לי מספיק עוצמה ואני יכול להקרין לרבה אנשים, מתוך כנראה כוונה להקרין לכל העולם. כן. בסוף זה היה יותר מדי, ובמקום שהוא ימשוך אותם, הם משכו אותו. כן. אתה יודע שאני מגיע מהקצה השני של מדינת ישראל, מדימונה. אנחנו גרים, ברוך השם, בסביבת הפזורה הבדואית. עכשיו, יש לי חבר, שאמר לי שהוא באמת נקרא עם עצמו מבחינת דילמה והמסר שהוא רוצה להעביר כשעולה מבוגר מהפזורה הבדואית. עולה מבוגר לאוטובוס, הוא יושב. מבחינה היבשה, בוא נה מבוגר, בוא ניתן לו את המקום שלי, אני יכול לעמוד. והוא אומר לי שהוא קצת קרוע מזה, כי מצד אחד הוא רוצה לשדר להם מסר של אני לא בפניכם ולא מתרפס בפניכם, ומבחינתו בכלל יש שאיפה שהם לא יהיו פה. אז כמה שאלות. אחד, איך צריך לנהוג? שתיים, יש שאיפה שהם לא יהיו פה? כאילו, אנחנו רוצים כזאת שאיפה? או שלא. דווקא ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, כמו שאמרנו. אז יש פסוק בתורה שהוא אומר על אלה שגרים בארץ, מעט מעט הגרשנו מפניך עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. כן. וזה ככה גם קורה, אגב, כשהיינו פה לפני 100 שנה, הם היו 80%, אנחנו היינו 20%, היום יתהפך, אנחנו 80 והם 20, וזה זז כל הזמן. זה... ולמה זה? תגיד, רגע, אתה לא רוצה להשפיע על אומות העולם? אני רוצה להשפיע עליהם, לא כשהם אויבים שלי. יש הבדל בין גוי לבין אויב. גויים, ונברכו בך כל משפחות האדמה. אויבים, מה פתאום?
ואז בפרקטיקה יחס ל... אז אני אומר, אם יש, לצערי היום, מול האומה הערבית, זה סוג של מלחמה. אתה מכניס אותם באותה כותרת? כאילו, אתה הרי יודע על שבטים, לצורך עניין בדואים, שהם מתגייסים אפילו. זה נכון. אני אומר, ככלל, אני יודע שהם היום כאומה אויב. ברור שיש בתוכם אנשים שהם חיוביים, ויש הרבה. והתפקיד שלנו כעם זה לדעת לבדל. עכשיו, מה זה גר תושב? גר תושב, אתה אומר, אני, לא רק שאני רוב יושבי עליה, אלא אני בודק כל אחד אם הוא מקיים שבע מצוות מנוח. שזה לא לגנוב, לא לגזול, בדואי, שהוא לא גונב, ושהוא נזהר בשפיכות דמים ובגילוי עריות ושומר חוק, ומכיר בעובדה שעם ישראל פה הוא הבעל הבית והוא אורח, יכול להיות גר תושב. מה היית ממליץ לחבר שלי לעמוד? בפניו או לא? ההלכה אומרת שצריכים לכבד גוי גם סבא דארמיה, הגמרא אומרת. שצריכים לכבד אותם, לתת להם כבוד. כי? כי כמה ארפת כעדו עלי, כמה חוכמת חיים יש לו, כמה... בטח עושה הרבה דברים טובים בחיים שלו. אבל צריך לדעת שזה מאוד מורכב, כי מצד אחד אנחנו מכבדים אותו כבן אדם, צלם אלוקים, מצד שני הוא אויב. או בנמר, אולי הוא אויב, לא יודע. יש הבדל, יש הבדל מבחינתנו בין גויים שבאים לפה והם לא אויבים, שאנחנו יכולים להיות יותר פתוחים אליהם ויותר להאיר להם פנים, מאשר אנשים שהם ספק אויבים. מה, אתה חי בצפת, פה בצפת יהודים וערבים חיו נפלא. למה אתה אומר את זה בלשון עבר? חיו נפלא, כי בשנת תרפ"ט, כשהיו פה, פתאום האוהבים הכי גדולים התגלו כסמים הכי גדולים. יש לנו צלקת, יש לנו חשד. לא יודעים, לא יודעים, לצערנו לא יודעים. אבל בעולם אידיאלי אתה אומר, כן, זה אמור, וגר זאב עם כבש. בעולם אידיאלי, הראש מתהפך. אתה גם רואה את זה גם בעולם. העולם, מאז שקמה המדינה, המלחמות הגדולות פסקו, המיליונים שנהרגו לפני קום המדינה, מאות מיליונים, עשרות מיליונים, די, נגמר. כבר 70 שנה יש עולם יותר רגוע, בוא נאמר, בסדר? כבר פירקו את הנשק הגרעיני ב-80%. זאת אומרת, אתה לא צופה לנו איזה גוג ומגוג. היה. היה. תרשמו. ברוך השם. לא, זה לא היה, אבא אמר. היה, גמרנו. בוא רק תעדכן אותנו, מתי היה גוג ומגוג? אני פשוט לא מעודכן כנראה. גוג ומגוג זה לא שם. מה אומר, סנחריב היה יכול להיות גוג ומגוג. זאת אומרת, לא קוראים לו גוג ומגוג. יכול להיות כל הסנחריב גם יכול להיות גוג. זאת אומרת, הייתה מלחמה שבה התכנסו אומות עמים רבים וניסו לגרש אותנו מארץ ישראל. היה מלחמת העולם השנייה, ניסו לגרש אותנו מארץ ישראל, צריך אפילו להשמיד אותנו. זהו, יצאנו ידי חובה, יצאנו את העניין. אז לסיכום אתה אומר שמצד אחד העם היהודי צריך להיות סמל מוסרי, לא צריך לפחד מהמקום שלו להזמין גויים, מצד שני הוא תמיד צריך להיות עם יד על הדופק, על הנוכחות שלו בארץ ישראל ועל קביעת היתד כאן. שלא ייווצר מצב שמרוב פתיחות אנחנו נאבד את ייחודנו. צריכים לשמור על המקום כמו לב ולהזרים דם לכל האיברים. ועוד אמירה חשובה אתה אומר, תזכרו תמיד שכל אדם נברא בצלם. זאת אומרת, בכל אדם, אמרת את זה, לא רק בכל יהודי, ברור. יש נשמה, חלק אלוקה ממעל ממש. לחלוטין. ולכן נשתדל להיות טוב כלפי כל אדם. כן. בעזרת השם. טוב וזהיר. טוב וזהיר. תודה רבה. בהצלחה אחי. אמן.